תלמוד עשר ספירות, הדף היומי, אנחנו לומדים היום עמודים תל"ה, תל"ו בעזרת השם. אנחנו נמצאים בעמוד תל"ד באות מ"ה. וזה סוד מה שכתוב בתיקונים, אני ישנה נגד ה' אחרונה. כי בביטול אור הנקודים, אני ישנה בסוד השינה. גם אני ישנה אותיות שנייה. כי חוכמה הוא ה' ראשונה, והיא שנייה לכתר. כי נודע שהטעמים הם כתר, והנקודות הם חוכמה, והתגין הם בינה, ואותיות הם מזון, דהיינו זין תחתונות. נמצא כי העין היא בחינת חוכמה, שהם הנקודות. וזה הטעם שחכמי העדה נקראו עיני העדה. כי חוכמה זה בחינת עין. כמו שכתוב, והיה עם מעיני העדה וגומר. עוד ממאי הסולה. אור פנימי. אני ישנה וכו', כי עיקר שבירת הכלים היה מבחינת ה' האחרונה. מדוע בעיקר מבחינת ה' האחרונה? כי ה' האחרונה היא אותו ה' שמצומצמת. זה מבחינת המלכות, דהיינו נקודת הפרטיות, שהיא אותה נקודה אמצעית אשר באמצע ממש, שעליה היה צמצום. דהיינו, שאסור להשתמש בה. כאשר אותה ה' האחרונה עלתה, והייתה כסיגים בכל אחת מהספירות האחרות, כאשר רצו לקבל בספירות האחרות והאור נגע בסיג הזה, מיד הייתה שבירה. ועל זה הייתה השבירה. לכן אומר, כי עיקר שבירת הכלים היה מבחינת ה' האחרונה, ומזה נמשך לסוד השינה. ועל כן נרמז השינה בה' האחרונה. על חוכמה אומר שהיא ראשונה, ה' ראשונה. כמו שנתבהר לעיל, שהאורות שעלו למען מנהי דאק, הם כוללים כל הנקודות הסג, שהם מחוכמה ולמטה עם מזון דאק. דהיינו, טעמים התפשטו עד הטבור, טעמים דסג. מטבור ולמטה התפשטו הנקודות. הטעמים הם כתר, הנקודה הראשונה היא חוכמה. לכן הנקודות נחשבים לחוכמה, והם עלו עד הראש כביקוש להיוולד. הרשימות האלה התכללו עם נהי דאק, עם ד' ג', ולכן אומר שגם הם עלו עם מזון דאק, ונודע שפרצוף נקרא על שם ספירה עליונה, ועל כן מכונים הנקודות בשם חוכמה, כי בנקודות יש כמובן את חוכמה, בינה, תפארת ומלכות, והיות והחוכמה היא הבחינה העליונה, לכן קורא לנקודות חוכמה. עוד מ"ו עמוד תל"ה, ובאלו נקודות שכאמור מבחינת חוכמה הם מבחינת המלכים שמלכו בארץ אדום שמתו. זה קצת קשה מה שאומר, וצריך לראות למה הכוונה. הרי כשיצא עולם הנקודים, שבירת המלכים הייתה דווקא כשיצאו הטעמים ונשברו מיד. ולכן, מה שאומר פה נקודות, הכוונה נקודות דסג. הכלים דה נקודות דסג שקיבלו רק את אור המלכות, הם נקראים המלכים. כמו שהתבהר בעזרת השם. וזה סוד, והארץ הייתה תוהו ובוהו. כמו שלמדנו בזוהר, הייתה בלשון עבר. כפי שאומר הזוהר בבראשית, שלפני בריאת העולם, דהיינו זאת האצילות, הייתה שבירת הכלים. אז זה נקרא שהארץ הייתה. מה זה הייתה? אם עכשיו בראת את העולם בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אז בארץ היא תוהו ובוהו, היה צריך לומר. הוא אומר הייתה,
רוצה לומר, הייתה שבירת הכלים, ועכשיו אנחנו בוראים את העולם. אז איזה ארץ אנחנו בונים? אותו ארץ, אותה מלכות, שקודם נשברה. כי הארץ היא האחרונה, שהוא מבחינת העין. והיא אשר הייתה תאו ובואו. שהוא עניין מיטת המלכים. עד שבא התיקון שלהם. מהו התיקון? התיקון הוא מלכות דה הצילות. או זון דה הצילות יותר טוב. ואז נאמר, יהי אור ויהי אור. וזהו, פקח עיניך, הוא ראה שוממותנו, דהיינו שבירת הכלים, שיצרו שממה. ולהבין פסוק זה, עוד ממזיין, ולהבין פסוק זה נאמר מציאות העניין ונאמר, כי נה הנקודות הם ת'. איזה ת'? שם פתח, כמת ופתח, צירי סגול ושווה, חולם ושורוק, חריק וקבוץ. אז זה 9. אומנם, גם כן יש בהם בחינות עליונות, שם ניקוד חולם, בתוך אותם 9. יש את חולם ואמצע, כגון שורוק, וכל השאר הם תחתונים. שמקומם תחת האותיות. אז בנקודות אנחנו רואים שחולם הוא למעלה מהאותיות, שורוג בתוך האותיות, כל השאר למטה מהאותיות. מה התפקיד של האותיות? למדנו, תודה רבה, שתפקיד האותיות הוא לנענע את הכלים. הכלים הם כגביעות, שזה חסרונות. תפקיד הנקודות לנענע את האותיות. אמרתי אחר, הפוך, סליחה. תפקיד הנקודות לנענע את האותיות. האותיות הן כגביעות, כדבר של גוף, שזה החיסרון, והתפקיד של הנקודות הוא לייצר בהם תנועה, והתנועה נותנת חיות. בחיות הזאת אנחנו רואים חיות שבאה מלמעלה, חיות שבאה עצם האות שהיא נותנת את הרגש החיסרון, ויש נקודות למטה שאמורות להשפיע משם ולמטה, שהם מתחילה יצרו שבירה, אבל אחר מכן הם נותנים את החיות. עוד ממזיין, אור פנימי. עליונות שהם נקודות חולה באמצע שורוק והשאר תחתונות. כי ג' אורות שימשו בנקודים. א' הוא הבל הטבור, שהוא מבחינת פה דראש א' הנקרא יסוד. איזה טבור מדובר? טבור דאק. שבטבור דאק כפי שאנחנו יכולים לראות בזה הציור. מפה התחיל ראש א' יסוד. במקום טבור דאק. ראש א' יסוד יצא מהטבור ומעלה. אז זה בחינה א'. שום בחינת פדר ראש א' נקרא יסוד. ואור הזה מכונה חולם. שמיר מעל האותיות. והוא משום שראש א'. אינו נחשב לבחינת אור הנקודות ממש. אלא רק לשורש בלבד. לכן הוא נמצא למעלה מהאותיות, אז הוא לכאורה רק יחשב לשורש. ואפילו בשעת הגדלות אינו מתחבר לאחד עם האחב שלו, שם הגר די נקודים. כמו שלמדנו, שהיסוד לא מתחבר להיות אחד עם ראש די נקודים. הוא אומר שזה חולם. אנחנו למדנו שכתר הוא חולם. אבל כשמדבר על כל ג' הראשים, אז יסוד יחשב לחולם, אור הבית הוא הבל היסוד, שום חינת זון הפנימים המהירים לגרד הנקודים. וב לאמא ויוד לאבא. כנל בדברי הרב, ואור הזה נקרא שורוק, משום שמיר בתוך הכלים לאבא ואמא. אנחנו נראה בהמשך,
והוא אינו מסביר כיצד, אבל יש שערה בתוך האותיות שנקראת שורוק. בתוך היחס של עולם הנקודים, אני חוזר ואומר שחולם נחשב לכתר והבבים הנחשבים לשורוק. כרגע הוא נותן לנו את החלוקה הראשונית, שיסוד נקרא חולם ואבא וימא נקרא שורוק, כל ראש די נקודים נקרא שורוק. אור הגימל הוא אור המושפע מפה די נקודים, הוא למטה לזה די נקודים שהם נמשכים מהפרסה על ידי הזיווג די גדלות. עוד פעם, אור הגימל הוא אור המושפע מפה די נקודים ולמטה לזה די נקודים. שהם נמשכים מהפרסה על ידי זיווג די גדלות, ועל כן הם הבחינות נקודות התחתונים שמתחת לאותיות. כמובן שכאשר העיר האור הזה בגדלות בעולם הנקודים, אז הוא גרם לשבירה. כלומר שנמשכים מתחת הכלים די העליון, כי הפרסה הוא גמר סיום האצבעות רגלין דסג דאק. אז אין בזה הרבה מה לגזור לענייננו, לא רואים פה תהליך. הוא רק מספר לנו שיש נקודות של למעלה מאבא ואמא, כי באבא ואמא שמה החסרונות, לשם עלו הרשימות מהנקודות ששם החסרונות שצריך להוליד. אז מה שמאיר למעלה מאבא ואמא זה חולם, מה שמאיר בתוך אבא ואמא לעורר את הרצונות זה שורוק, ומה שמאיר לזון זה למטה מאבא ואמא זה הנקודות התחתונות שעיקרם הוא חיריק, וזה גרם לשבירה. הייסות, כשעכשיו יש זיווג די גדלות, למה הייסות וכתר ואבא ואמא לא מתחברים לראש אחד? אז אני אשאל את זה בדרך שאלה, האם כשהזיווג הזה לגדלות מגיע והיית אתה יורדת מכל הבחינות, גם בראש, בראש בסערות, בראש דסג, האם שם גם הסערות דיקנה עצמם שמתחלקים לגלגלת ועיניים ואחפ, שכשיורדת היית אתה במקום הגלגלת ועיניים, האם הם מתחברים לראש אחד, או שגם שם יש נקודה שורשית כזאת שאומרת אנחנו לא מתחברים? גם שם הם לא מתחברים, כל הזמן שנשמע צמצום ב' בעולמות. עד שלא יגמר לתקן צמצום ב', אז יש כלל, כל הבא מתחילת הצילותו אינו משתנה לעולם. ולכן נלמד את זה בעזרת השם בהסתכלות פנימית באות ט' ו'. היות בצמצום ב' בא פעם ראשונה כזיווג ביסוד, לא בשערות, כי שם זה רק שורש, לכן הוא לא משתנה לעולם, והוא שומר על המציאות של צמצום ב'. להשתנות נוצר ראש מיוחד שנקרא כתר, שהוא יכול להיות בעולה ויורד, ולכן הוא לא משתנה. כי אם הוא היה משתנה, אם הייתה מציאות כזאת, וזו תשובה תכליתית, אז פעם אחת היית עובר על הצמצום ב', לא היית יכול לחזור אליו יותר. ולכן הוא תמיד שומר על המדרגה שלא תיפגם, הוא שומר על הצמצום. הדברים שנשברים או מתבטלים הם רק אבא ואמא וכתר והזד הנקודים. אנחנו נרחיב בזה בעזרת השם בחלק ז', שם נלמד על השבירה. והנה כל הזין האחרונות של הנקודות הם צורת יודין. מה זה צורת יודין? הכוונה נקודות. כמו בצרה יש שתי נקודות, חיריק נקודה, נקודה נקראת יוד חוץ, מבית נקודות הראשונות שם קמץ פתח. איך בנוי קמץ ופתח? בית ובין שוכבות ויוד. שוכבות אמרתי בלשון נקבה, לא סתם, כי זה מציין את האותיות בסופו של דבר. שני ובין ויוד הם כף בית אותיות. והעניין כי כאשר נמנה כל היודין שיש בזין נקודות, אלו הם יוד ג' יודין, גימטריה קוף למד. איך זה יוצא יוד ג'? צירה 2, סגול 3,
שווה 2, חולם 1, שורק 1, חיריק 1 וקיבוץ 3. יחד י' ג'. יוצא י' ג'. כמניין, עין, שהם גם גימטריה קל. להורות, כי מן העין יצאו הנקודות. מה זה מן העין? שנקודות הם חוכמה וטעמים הם כתר. יוצא שהנקודות הם בחינת עין, ונשאר קמץ פתח שם יוד ובית ובין שם גימטריה כף בית, והוא סוד כף בית אותיות. מדוע? הרי שמם נעשו הכלים של הנקודים, הרי הם נקודות. איך אתה אומר לי שהם הנקודות פתאום נהיו אותיות? זה גם צריך הסבר, נראה את זה בהמשך. אבל הנקודות הם י' ג', באות מהחוכמה ומהקמץ ופתח, שם כנגד כתר וחוכמה, מהם באים אחר כך האותיות, שם חסרונות. אות ממחת. הזין האחרונות וכולי הם צורת יהודים חוץ מבית נקודות ראשונות. כי הקמץ שמקמץ על נתינת האורות, כי זה שייך לכתר והוא לא נותן את האור, כי היוד שתחת אביו מקמצת על האור וסוגרת אותו בבחינת מלכות, ופתח שהוא פתיחו דיינים שהם בחינת אבא ואמא, שמנו נפתח את החוכמה, ואין שם את הנקודה האוצרת את הפתח, הם שורשם של כל הנקודות. למה לא אמר שהם שורשם של החסרונות, של האותיות? הוא אומר שורשם של כל הנקודות, כמו שכותב הרב לפנינו, כי הקמץ הוא כתר, הוא פתח, הוא חוכמה. הוא כבר ידעת שהגרד הנקודים מתחלקים על גלגלת הביניים. זאת אומרת, אם אנחנו לוקחים את כל הגרד הנקודים שהם אחפ של הראש, למה הם אחפ של הראש? איפה גלגלת הביניים? אז יסותם גלגלת הביניים, כתר וחוכמה הם האחפ, אבל האחפ האלה אומר גם הם עצמם יש להם גלגלת הביניים והאחפ. וכיצד הם מתחלקים בגלגלת הביניים והאחפ? כמו שאנחנו יכולים לראות כאן בציור, שהראש הכללי הוא גלגלת הביניים והאחפ. גלגלת הביניים הם בחינת ראש א' יסוד. האחפ האלה גם מתחלקים לגלגלת הביניים והאחפ. כתר הוא גלגלת הביניים, והחפ הם בחינת אבא ואמא. זה הוא אומר פה. על גלגלת הביניים נקרא כתר, ועל החפ שיצאו לבר מכתר הזה הנקראים חוכמה ובין, עדיין לא אבא ואמא. שעניין התחלקות הזה הוא מפת בית ההין שנתחברו יחד. מי זה בית ההין? מלכות ובינה, ועלו לעיניים, לנקווה עיניים, שמשום זה נתחלקו עשר ספירות דראש הנקודים בסוד ה' תתה בעיניים ויוד כיבה באחר. של יוד כיבה אין מלכות, כי המלכות עלתה למעלה, ואז יצא שבתת תחתונות אין לנו בבחינות התחתונות באחפ אין היתתה, כי עלתה לנקווה עיניים. פירוש, כי המסר זה בחינה בית זה התלבשות, שהוא סודי ראשונה מכונה כאן בשם ו' ליותה בחינת זכר, והיא האחרונה שנתחברה עם הו' הזו שבנקווה עיניים היא בחינת הנקודה שבתוך הו', כי נקודה מורה על בחינת הדין. בסוד נקודה שחורה דלת בא לבנות את הכלל שהיא מבחינת המלכות. על מי אנחנו מסתכלים? אנחנו רואים שבחינת המלכות עלתה לנקווה עיניים, והיא הנקודה השחורה על הוו השוכבת שהיא המסך פה, והנקודה הזאת היא יוצרת את הקמץ, כי היא מלכות שמקמצת על האור ויוצרת פה
איזשהו כמו פרסה שלא נותנת למדרגה להתפתח. והיא אותה יוד שיוצרת פה את הקמץ. אז כך נראה הקמץ. וו שוכבת ונקודת מלכות, שהיא נקודת הצמצום של סיום רגלין שעלתה למדרגה. אומנם חימור הנקודה עם הוו ונקווה עיניים, אינו עושה שם בחינת שורוק, אלא רק בחינת קמץ. מדוע? כי המלכות שעלתה היא מבחינת המלכות המצומצמת, ולא מבחינת מלכות המזדווגת. יש שם המלכות נקודה שמפסיקה את האור. כי הוו מושכבת ומתחתה הנקודה שעושות דרכי המניצוץ. וטעם הדבר הוא משום שאחריו נמצאים, יוצאים לחוץ מחוות חיבור הזה, של הרקיע והניצוץ. ועל כן מכונים בשם קמץ, עברנו למותף למדבר, מלשון קימוץ וסיתום. זה נקרא קמצן. מה זה קמצן? הוא שואל שאלה מצוינת. הוא אומר, קטר זה בדרך כלל משפיע. לקטר להגיד, לקרוא לו קמצן שלא נותן? הרי קטר משפיע. אז למה לקרוא לו קמץ? התשובה היא שזה משהו זמני אצל הכתר, וזה רק בקטנות, זה מראה שלעיתים ההשגחה של העליון היא דווקא בקמיצה. שאם הוא לא מקמץ ונותן כשהתחתון לא מוכן, אז השפע הזה שהוא ייתן יהיה לרעתו. ולכן לפעמים ההשפעה היא בזה דווקא שמקמצים ולא נותנים. אומר, למה זה קימוץ וסיתום? הנעשה מסיבת עליית וחיבור היטתה, שהיטתה מצומצמת בעיניים. כי היות כאיביו, המהירים אתה באחר, הם המקמיצו וסיתום. כי הם ירדו מתחת למדרגה, מתחת לפרסה של הראש. כי סובלים משתיים. אחת, שכל קומתם הוא בחינה א', להיותם מבחינת הנקבה דקטר. ולמדנו שהמדרגה היא בית א', בית התלבשות וא' דהוביות. אז הקטר הוא בית התלבשות. והנקבה, הבבים הם א' דהוביות. שצריכים לקבל הערת גר מהזכר שהוא הקטר. אומנם מחמת הקמץ שבכלי הקטר, דיינו הקמיצו והסיתום, כבר אינם נחשבים מבחינת ראש, ואינם יכולים להתכלל בהזכר שבקטר. ואז הוא לכאורה מוציא אותם מבחינת ראש. כיוון שיוצר שם קימוץ. ואז האבבים אומרים, רגע, אני יכול להשפיע על זה? אומרים לו, לא, אתה לא מחליט. עכשיו מי שמחליט זה הכתר, והכתר אומר, עכשיו לא מקבלים אור, עכשיו זה מצב קטנות. בשנית. כי נעשו לבחינת גוף. ועל כן נמצא עם החוכמה בינה, אלו בבחינת אחור באחור. דהיינו, הם לא יכולים לעשות זיווג ביניהם שיש בו השפעה וקבלה. לכן הם נקראים אחור באחור. מה זה אחור? שהזכר לא יכול להשפיע. והתחתון גם לא רוצה לקבל. הנקבה לא רוצה לקבל, והזכר לא רוצה להשפיע. זה נקרא אחור באחור, למדתי זה בעזרת השם, בחלק ז' באותיות כ"ה עד כ"ז. כל צורות הזיווג הללו. אומנם, מבחינת עצמם, אבא ואמא, הם מבחינת יוד קיבה. שיוד כיוו באחר, ויש בזה עניין רב. למה? מה זה מוסיף לנו? כי משמיענו בזה שבחינת היטתה, שסוד הנקודה שמתחת הפתח, בכתר, שבניק ועיניים, העושים שם את הקמץ, הנה היא לא ירדה משם לבחינת האחר, אלא רק בחינת הרקיע. שהוא סוד הקף שממה על הנקודה, שהוא קניין הפתח, הוא לבדו ירד לאחר, בלי לקחת עמו אף משהו מהנקודה, דהיינו מהיטתה. אלא המסך שבפה, הוא בא לבד, בלי הנקודה כלולה בו בנקבי עיניים. אז מה הוא אומר לנו? הוא אומר דבר מעניין. הוא אומר, שברגע שיצא ראש דה נקודים, שאם פה הטבור דאק, ופה יצא ראש דה נקודים, אולי נעשה את זה, גלגלת עיניים, אוזן חותם פה,
אז יצא פה הראש בבחינת כתר בגלגל תווה עיניים. והחב יצאו כאבבים. הוא אומר, פה היה נקודה, והפתח, רק הוא, כרקיע, בא להיות מלמטה מהבבים. אבל הנקודה, שהיא הדלת ג' לא ירדה. היא מבחינת הדלת, שגדלות כלי הקבלה לא ירדה. לכאורה היא משמשת פה בכתר, אבל בגלל שזה קטנות, אז אין לו, אפשרות להשתמש בדלת ג' בגדלות, תכף נראה, רק לכתר יש את הדלת ג' האלה, והיות וזה לא ירד למטה, אז לאבבים אין את הדלת ג' אחר כך הוא יצטרך לקבל את זה מבא ונקודה מלמטה מטאבו, אחר כך הוא יצטרך מפה לקבל את הבא ונקודה שהם דלת ג' שלו, אבל אין לו את הנקודה הזאת שירדה אליו. לכאורה הוא פתיחו דיינין, אבל אין לו מה לתת, כי אין לו אור, והוא גם בחינה א'. והנה נתבהר שהמסר שבקליד הכתר זה נקודים כולל בתוכו פתח ונקודה שהוא סוד רגיעה מניצוץ, דהיינו צורת קמץ. והמסר שבקליד החוכמה מבינה זה נקודים הוא רק התפשטות של הפתח הכלול בהקמץ אשר מניק מעיניים, דהיינו שבקליד הכתר ואין בו מהנקודה כלום. אז עכשיו החלטנו וראינו בכתר יש מסך, אבל מקומץ. ובאבבימה יש פתח. הוא לא מקומץ, אבל הוא גם לא יכול לתת אור כרגע. אבל מי שייתן אור, זה הפתח. הפתיחו דיינים. בתנאי שיוכלו מצד אחד להתחבר עם האור, מצד שני להוריד משם את הקמיצה הזאת. להוריד את הקמץ הזה. לבטל את הקמץ. אומנם, כן, הקמץ סוגר את המדרגה. אומנם בעת הזיווג דה אבסג, מה זה זיווג אבסג? זיווג עליון שבא מצמצום א', זיווג לצורך השלמת כלים. הגורם להורדת היתתה מנקבי עיניים, דהיינו להעביר אותה ממצב של קטנות לגדלות, למקום הפה כמתחילה, שירדו מנקבי עיניים למקום הפה, נמצא שהקמץ שבקליד הכתר יורד ומתחבר בקליד החוכמה מבינה, ששם היה רק פתח. ובזה נעשה פתיחת העיניים. למה? מה היינו צריכים להבין? שעכשיו גם הבבים הקמוצים. אם נקודת הקמץ ירדה עכשיו, ויזו שמקמצת, היינו צריכים להבין שגם שם עכשיו יש קמיצה, ולא שעכשיו יש פתיחו דיינים. כי מקום הזיווג שהיה בנקבי עיניים בסוד הקמץ, שהיה סוטה מאורות, נפתחו להרווחה. למה? כי הוא שימש שם כקמץ, אותה נקודה, שימשה בכתר כקמץ, כי זה ראש להתלבשות, וזה אמצע המדרגה. אבל כאשר ירדה למטה, ומשמשת עם האחפ, אז זה כבר מצב של גדלות. כי חזרו החפה לראש, כי אז ירד האור אל זין ספירות תחתונות לנקודים. ואינך רואה איך בזיווג של קמץ ופתח יצאו כל שאר הנקודות. מה הוא אומר בעצם? הוא אומר, תראה, קמץ ופתח זה כתר ואבא ואמא. ברגע שהם מתחברים, אז כל האותיות מתפשטות, עושים זיווג דעקה ומתפשטות מיני ווי לזד הנקודים. אז בקמץ ופתח, בחיבור שלהם יש כף בית. שזה שני ווים ויוד. כשהם מתחברים, הם מתחברים בגדלות. ואז ההתעתה, היא לא עושה קימוץ, כי רק כשהיא עולה לנקבי עיניים, היא יוצרת את המדרגה. וכשהיא נמצאת בפה, היא משמשת לזיווג דקה לצורך התפשטות. אז היא לא עושה קימוץ כשהיא יורדת למטה לבחינת אבא ואמא. ולכן היא מתפשטת מנעובי למטה, כדי לתת אור במדרגה. כמובן, שהאור הזה שהתפשט למטה גרם לשבירה. אבל באופן רגיל, אם היה הכל בסדר, כמו שיהיה בגמר תיקון, אז זה לא יגרום לשבירה. ונתבהר.
שאחר ירידת הקמץ למקום הפה. מי זה הקמץ? דהיינו היתתה שהפסיקה את המדרגה בנקווה עיניים, ירדה לפה לצורך זיווג. דהיינו על ידי הזיווג דגדלות, אז יצאו זין ספירות תחתונות. למה? כי מתפשטים מיני הווי. כי הזיווג בפה הוא זיווג לצורך התפשטות לגוף, ונמצא שהזין נקודות האלו יצאו מסוד הנקודה אשר בתוך הקמץ. כי כל עוד שהנקודה הזו הייתה כלולה בנקווה עיניים, הוא בפה של הנקודים, לא היה רק הפתר, איפה זה הפה את הנקודים? בנקווה עיניים, כי לשם עלה הפה, בקטנות. לא היה רק הפתח בלבד. אז אם יש רק פתח, אז אין כל כבד אותיות. אז לא יכלו הזין נקודות להתפשט מהפה ולמטה, מהפה הנמצא בנקווה עיניים. כי אז האחרפ עצמם היו בחינת גוף. מי זה האחרפ עצמם? אבא ואמא. והפתח שבפה היה בבחינת מלכות ומלכות. זה היה נקרא טבור. זה היה, אם אנחנו מסתכלים על המדרגה, אז הפה עלה ונהיה כאן, בנקווה עיניים. והמקום שהיה פה נהיה טבור. והמקום שלכאורה היה צריך להיות הטבור, ופה היה צריך להיות סיום רגלין, זה התבטל. סיום רגלין עלה למקום שהיה קודם טבור, והטבור עלה למקום שהיה פה, והפה עלה למקום שהיה נקווה עיניים. יוצא שאבא ואמא הם בחינת תוך, וגלגלת עיניים הם ראש. יוצא שיש לנו ראש, תוך וסוף. זה נקודה חשובה, הרבה פעמים פוגשים בה ולא מבינים על מה הוא מדבר כשאומר שהטבור הוא פה. אז על זה מדובר, על מצב הקטנות, שיש קמץ בכתר שמקמץ עלו, והכתר נשאר כראש, ואבא ואמא כגוף, כתוך, ומה שהיה קודם גוף הוא 10 ספירות לסיום, וסיום רגלין במקום הפרסה, פרסה די גוף. אבל אחר ידעת היתתה למקום הפה, אז נפתחו הערות של זין ספירות תחתונים ויצאו למקומם. דהיינו, כאשר חוזרת המדרגה ויורדת היתתה חזרה לפה, אז התוך הזה כבר נהיה ראש. אז במצב הזה כבר יהיה ראש של כתר פלוס אבא ואמא, ואז תהיה התפשטות מיני הווה, שכמובן תגרום לשבירה. אבל אחר ידעת היתתה למקום הפה, אז נפתחו האורות של זין ספירות תחתונים ויצאו למקומם, כי אין כבר קימוץ, שהכל שבחם של הזין תחתונות נמשכה מהנקודה. ולפיכר נרמזו באיזה נקודה? מאותה מלכות שירדה מנקווה עיניים לפה. ולפיכר נרמזו בצורת יודין, דיינו נקודות לבד, כי אינם נמשכים מסוד הרקיע לבד שהוא הפתח, אלא מסוד הניצוץ כמבואר, שהיא הנקודה שהייתה בקמץ וירדה. וזה אמרו, כל הזין האחרונות של הנקודות הם בצורת יהודין, חוץ מבית נקודות הראשונות שהם קמץ ופתח, שהם בית ווין ויוד. שוב מטעם הנעל, כי ווין שבסוד פתח אינם כלולים רק בכתר וחוכמה, והפתח הזה לא התפשט לתחתון. ווו נקודה בכתר שהוא צורת קמץ, וווו לבד בחוכמה, דהיינו מהבבימה שהוא צורת פתח. אבל בזין תחתונות אין שם, רק מבחינת הנקודה לבד, כי משם יוצאים כנל, דיינו מהנקודה שירדה למטה למקום הפה. יש פה עוד איזשהו עניין, שבגלל שהנקודה הזאת היא לא באמת השתחררה מהצמצום ב', למרות שירדה למטה ועשתה זיווג כצמצום א',
אז בהיותה עדיין נקודה, אז כל הנקודים יצאו כנקודים, נקודות נקודות, ולא כלי שלם. ולכן כל אחד בא ואמר, אני אשלוט. וזה הבדל בין נקודות מפורדות לנקודות מחוברות. אחר כך אומר, העין יצאו הנקודות. היינו כנל בדיבור הסמוך, שעל ידי הירדת היתתה מעיניים, שהנקודה ירדה למקום אבא ואמא, יצאו כל הנקודות. כבד אותיות שמהם נעשו הכלים של הנקודים. הכלים נקראים אותיות. והמספר כבד כולל כל בחינות הכלים שבהמציאות. כאן נודע שזה כל האותיות. כמובן שיש לנו הרבה יותר מכבד רצונות, אלא שזה צירופים של אותם כבד אותיות. כאן נודע וכבר נדמך מהזיווג של קמץ ופתח, יצאו כל הזין תחתונות, שזה הזיווג פנים ופנים, שהיה באבא ואמא וכתר. וגם יצא להם אז מבחינת כלים חדשים, המכונים כלים דאחור, שהם הכלים דגדלות, כפי שהתבר במקומו, שהם גם גרמו לשבירה. אז מה למדנו היום? למדנו שיש לנו זיווג בהתחלה בקטנות, ואז זה נקרא קמץ. והפתח לא יכול להעיר במצב הזה, כי אין לו מקום לזיווג, הוא רק גוף. בגדלות, כשבא הרב סג, הקמץ הזה, נקודת הקמץ יורדת לפתח, לאבא ואמא, ועושים עליה זיווג. למרות שלא ממש מותר, אבל הם טעו לחשוב שמותר, עושים זיווג על הגדלות ומתפשטים לגוף. ואז הגוף מקבל בעצם מהנקודה הזאת. ועל כל הגוף נקרא כמו נקודות. וזה ההתפשטות של גדלות, של כל הכבד אותיות, כל הכבד החסרונות, ירדו למקום זד הנקודים מהזיווג הזה של קמץ ופתח. אחרי שקמץ ירד, אחרי שנקודת הקמץ ירדה לפתח. והכלים האלה הוציאו כלים של התפשטות מיני הווה וגרמו לשבירה. שאלה ראשונה. מהו אני ישנה ואני שנייה? שאלה שנייה. מהו, לא מהו, מדוע הנקודות נקראים חוכמה? שאלה שלישית. כיצד נקראים חכמי העדה ומדוע? שאלה רביעית. מי ימצא את הנקודות? מאיזו בחינה עם י' ג' ומאיזו בחינה עם כף ב'? שאלה חמישית. מה ההבדל בין קמץ לפתח? באיזה מצב כל אחד מהם משמש? ומה ההבדל והמשותף בין מצב הקטנות למצב הגדלות מבחינות אלו? עד כאן היום, תודה רבה.